טוב יהודיי ויהודותיי. תודה שהגעת, תודה. אני זוכר איך אבא היה מכנס אותנו בבית המרזח, נוטל גדי אחד ומבקש אותו לבדוק את המשקוף. משל היה יהודי טוב. אתה מפחיד אותי, כבוד הרב. גם בדמות הזאת אני אוהב לברך אותה. מעניין שכל דמות זה קצת מפחיד. כבוד הרב, אנחנו אמרנו מילות פרידה, אז בוא תתרכז במילות הפרידה. כתבנו לך אותם, חבל ש... התכנסנו כאן היום יהודיי ויהודותיי כדי ללוות בדרכה האחרונה את תוכנית הערב ואמרו אמן! תודה. כעת יהודיי ויהודותיי, אני מקווה שאין כאן מי שהיא בנידה, אחרת אני אצטרך לצאת והטקס בטל ומבוטל. אני חושב שבדקו אותם בכניסה, זה בסדר, בדקו אותם בכניסה, את כולן. אולי אדוני מכוון? מה אדוני? נבצע את טקס התרת הנדרים. אבקש לשמור על השקט, אתה יודע שרון, אתם יודעים, יהודיי ויהודותיי, כאשר אדם חותם על חוזה, אם זה מול בורא עולם או מול דירקטוריון של רדיו, נדרשות מספר פעולות על מנת להתיר את הנדר ואמרו כן, אמן, אבל זה... פשוט לא מחדשים אותו, אין כמו להתיר וזה... לא כך מתירים חוזה יהודיי ויהודותיי. יש אלוקים בשמיים והוא רוצה שתתיר את הנדרים מול הרדיו כמו שצריך. טוב, יאללה, בוא נעשה את זה, נו, יאללה, בוא נעשה את זה. בוא, שרון בני, אני מבין שאתה מעוניין לסיים את התקשרותך החוזית עם הרדיו. נכון, טקס, יאללה. מחויב אני לתהות, שרון, מחויב אני לתהות יהודיי ויהודותיי, האם יש סיכוי לשלום בית? לא, אנחנו עזבנו, אין, חבל. מה היה סכום הכתובה? אני לא רוצה לדבר על כסף, כבוד הרב, אני לא... יהודיי ויהודותיי, אני קראתי בפנאי פלוס לא, שמדובר בלמד אלפי שקלים והם לא אמן! בוא נתקדם, אני לא רוצה, מה אתה פותח? זה שמועות מרושעות. אני מעביר דף יהודיי ויהודותיי. תעביר כבוד הרב, בוא תמשיך אם כך מנוי וגמור, בוא שרון, אחוז ביד אחת בקרנו של הטרנזיסטור ובעזרת היד השנייה מרח את הטרנזיסטור בדם של דידי הררי. מה זה? אתה רציני? מה זה הדם שלו? אתה מאיפה יש את זה? בוא'נה, זה שלו וקצת של אהרון ערבבנו. לא יכול להיות, די. אני לא... מותר אתה לכל תחנה או ערוץ או טלוויזיה. מותר ואמרו